דר יופו. מערכת יחסים פתוחה בין גבר לאישה. האם הנישואים הצליחו? האם השניים יחיו אחד עם השני בשלום? שחקנים, שגית שיקרו ומורגן. ציונה, אל תעשי את זה, ציונה! תצאי משם! תגידי כבר משהו, נו! מטורפת לגמרי, זה מה שאת! המטורפת הזאת, זו שסגרה את עצמה בפנים, זו אני. והאיש הזה, התרבותי, זה שמתחנן שאני לא אעשה לעצמי שום דבר טיפשי, זה בעל שלי. תכירו. נעים מאוד. זו לא פעם ראשונה שאני מנסה להרוג את עצמי. פעם אחת ניסיתי להתאבד בירייה. ציונה, קומקום שורק! ציונה! סימה! כל פעם שאני מנסה להרוג את עצמי, זה תמיד מאוד הסיבה. הוא לא רוצה אותי יותר. הוא לא אוהב אותי יותר. אבל את צריכה להבין, ציונה, עם כל האחרות זה רק סקס. ימין סקסי לך! אך זה משהו אחר, אלא יש לי כבוד. אתה יודע למה אתה יכול לראות את הכבוד שלך? אתם מבינים, האיש הזה לא עשה איתי אהבה מאז המאורעות של... תרפת? כן! רגע, אני לא מבין. זה מדליק אותך כשאת מספרת על כל הדברים האינטימיים שלנו לכל האנשים האלה? את אפילו לא מכירה אותם. בהתחלה חשבתי שאולי הוא נורא עייף, עד שגיליתי שיש לו חיי מין ערניים בצורה בלתי רגילה עם נשים אחרות, וכששאלתי אותו ישראל, למה אתה לא אוהב אותי יותר? ישראל, למה אתה לא שוכב אותי יותר? הוא מצא כל מיני תירוצים. אבל את צריכה להבין, ציונה, אני לא מסוגל לעשות אהבה כשהסורים מזיזים טילים. אתה יודע מה זה חדש בשבילך שאנחנו חיים בזמנים קשים? במדינה שכל הזמן יש בה מתח. זה מוציא את כל החשק. הביטחון, הכלכלה, החינוך, יתרות מטבע החוץ יורדות, מפלס הכנרת יורד, אז נמור. יורד. אבל יש אנשים שמנסים לעשות משהו כדי לשנות את החיים שלהם. יש אנשים שנהיים צמחונים, ויש אנשים שמזריקים סמים, ויש כאלה שלוקחים ויאגרה. ויאגרה, ויאגרה! כן! יש כאלה שפשוט מקימים להם בית זונות קטן ואומרים שהכל בגלל הרוטציה. אולי זה קצת אידיוטי לזיין מהצד, אני מודה. אבל אני מזיין בתוך מחאה, ואת לא צריכה לקחת את זה באופן אישי. העובדה שאני לא יכול להיות בלעדיה, כמו אמא שלי. אמא שלי, תודה רבה. אתה אותי בישראל, שגם אני אמצא את הדברים שלי. או תראה אותי מסתובבת עם שלט שרשום עליו ציונה מחכה לכם לגברים במדים בהנחה. אני הכי אוהב את זה. איך את מחרבנת על הרגעים הכי אמיתיים שלי. אני ניסיתי לפתוח את הלב, לדבר! תדבר! למה אתה לא מדבר? תעזוב את הכך ישראל. אני נשמעת לך שאני לא הולכת לראות בעצמנו. מילה של גבר? מילה של גבר. כבר לא בא לי. אני הולכת לראות בך. ציונה, אל תעשי לי תרגילים. אלוהים ירדה בי באמת ירדה בי.
את השתגעת לגמרי! את פתחת להם באש! במזל פספסת אותי! אנחנו לא נתקדם לשום מקום בצורה הזאת! תסתום את הפה! אמן, אין דף לדמול! אני הולכת לעשות כמה מילים ואחרי זה אני אעבור. יש יותר מדי מערבונים, ציונה! אני רוצה לפנות לאנשים שבקהל. אם בעל שלכם היה עושה לכם דבר כזה, אם כל האחר רוצה רק סקס, לא הייתי רואה בו! רגע! אני רוצה לפנות אליכם, הגברים שבקהל. מה בסך הכל עשיתי? פשעתי! רצחתי! מה? שנים שיש קרע בינינו! ומה את עשית כדי למנוע את הקרע בינינו? שאני סוף סוף מנסה לעשות משהו, נמצא איזה ניצוץ שהדליק אותנו. הוא לא מנסה להבין אותי. שמעתם, תרגיל, ניצוץ! תצא לי מהעיניים. יצא, זה מחזה לשניים. טוב, מהבמה! אוקיי. אני יורד. אבל אל תתגעגעי, את תישארי לבד ולא יהיה מי שיענה לך. בבקשה, קדימה, הבמה שלך. אז בסוף... ראי דבר כזה, זרקה אותי מהבמה. אז בסוף... מה זה תיאטרון היווני? לא נשמע דבר כזה ששחקן זורק שחקן מהבמה? ועוד שחקנית? הבמה שלך, שוטי בייבי, שוטי. אז בסוף הוא הצליח לשכנע אותי שכדי להגן על הנישואים שלנו, המיטה שלנו צריכה להיות פתוחה לקהל הרחב. נתתי לעצמי להשתחרר. פתאום נפלתי על אחד כזה. הוא היה חתיך חסותי. איזה עיניים כל כך חולות ואיזה מיליון שיניים. הוא השתגע עליי לגמרי ואז נפגשנו ואז התחילו שאלות. מבול של שאלות. איפה היית ביום שני בשתיים? בושם? רזית? התעגלת! זה פופקורן למושב האחורי של האוטו! יש לי מישהו? היא מכחישה! את מכחישה! אני לא מכחישה, אני משתלמת. בסוף החלטתי להגיד לו, אתה מקשיב לי, מאמי? אני חושבת שסוף סוף פגשתי את הגבר הנכון. הגבר הנכון, אז סוף סוף, מי יהיה מאושר? מה הוא עושה? שמתם לב? הוא הפסיק לנשום. פשוט תפסת אותי ביום לא טוב, היו דקירות בקיבה, והבטן שלי התנפחה כמו אני לא יודע מה. שכחתי לספר לך. בעל שלי סובל ממחלה איומה. לא צריך לספר את הסיפור על הבעיה שלי. בפשטות זה הרבה יותר קל. גזים. כל פעם שבעל שלי מתרגש, בטן שלו מתנפחת. הוא מפליג. טוב. היא פנה לסתום כבר. ואז בעל שלי חטף התקף חדש ממחלה. לזוג פתוח יש גם חסרונות. היא צודקת. אני הרגשתי נהדר כשרק אני בגדתי בה. שמישהו אחר מנסה לקחת לי אותה. איך שאני נהרס, איך שאני נטרף. ציונה, אני רוצה שתוכיחי לי שאת עדיין לא אוהבת אותי. כן, אני אוהבת אותך. מתה עליך. אני לא היחידי בחיי. אתה הבן זונה הכי גדול בעולם. תסתכל על עצמך.
אני אוהב אותך. מה כבר עשיתי? מה כבר ביקשתי? בסך הכל רציתי שתהיי שלי. אתה אולי יכול להסכים אותי, אבל אף פעם לא תוכל לשנוא אותי. כן, את יודעת מה? אין בעיה. עכשיו תראי מה זה, לכי לעזאזל. לא חבל לבזבז כדור ישראל. אז יש לי רעיון יותר טוב. אני אתקע את מייבש השיער שלך לתקע באמבטיה, ואז כל מה שאני צריך לעשות זה ללחוץ על כפתור ובום! אתה בטח ישראל. את רוצה שאני אתאבד על בטן ריקה? איזה ראש יש לך! ישראל, תצא משם. אולי הגזמתי קצת. זה מאוחר מדי חיים שלי! אני עומד למות! הוא מטורף! ככה תלמדי לא להשפיל אותי! אוי, איזה מים קרים! לא מדליקים טוב בבית הזה! ישראל, תצא משם! אני המצאתי הכל על הבחור. הוא לא היה ולא נברא. את המצאת הכל על הבחור. אז את עבדת עליי. היא עבדה עליי. רצינו לשחק קומדיה וכמעט יצא לנו טרגדיה. נכון. עבדתי עליך. אבל זה רק כדי שתבין. לא, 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 לא. אני עבדתי עליי. תסתכלי על המייבש הזה. הוא מקולקל לגמרי. כן, זאת הייתה בדיחה. מה שלא יהיה. אני שמח שאת רק שלי ואת באמת נהדרת. שוחד אחד! Thank you.